שלום, צהריים טובים, אחרי הצהריים טובים, אני שמחה להיות יושבת ראש במושב המעניין הזה ובכנס המעניין הזה, ויש לנו שלוש הרצאות, כמו בכל יתר המושבים, אנחנו נתחיל עם ההרצאה של, של פרופסור אבנר גלעדי מאוניברסיטת חיפה, פרופסור בתחום של היסטוריה ותרבות האסלאם פורץ דרך בתחום, בנושאים האלה שהיום הוא ידבר עליהם, קצתם, בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטת חיפה. מבין חיבוריו הרבים, שחלקם גם ממש מתייחסים או קשורים בנושא ההרצאה שלו, רגע קיבלתי את האחרון שבהם. למרות שישנו אה, חיבור נוסף, ספר נוסף, שייצא בקרוב בקמביג' אוניברסיטי פרס, ובכל זאת אה, הנה אבנר נתן לי, בשעה שחשבתי שכבר איחרתי למושב, אז התברר שזה בסדר, ואבנר נתן לי את הספר הזה. אה, שלו ושני מחברים נוספים שיצא בפריז, ממש חדש, ממש חם מבית ההוצאה La famille en Islam da le churse a חזרתי על זה לקרוא בפניו כדי שאני אקרא את זה כמו שצריך. וכן שני ספרים שקשורים להרצאה, אחד שיצא כבר בשנת 1999, Eh, שנקרא בשם eh, Infant Parents and West Nurses, Medieval Islamic Views on Breath Feeding and their Social Implications וספר נוסף, שזה שהזכרתי קודם, שעומד לראות אור ב Cambridge University Press, שנקרא בשם mus Muslim midwives, The Craft of Birthing in the pre-modern Middle East. Eh, וברוח זו, eh, ההרצאה תהיה על מילדות, מיניקות והמשפחה המוסלמית בימי הביניים, נקודת נקודות מבט מגדריות והערות כמובן משוות ליהדות ולנצרות. בבקשה אבנר. תודה דפנה על קבלת הפנים החמה והנדיבה הזאת. פירנצה, אוקטובר 1402, ג'וזפה בא לאוויר העולם. בן לאביו, דומניקו קורלי, סוחר בדים זעיר ולאמו מריה. התאריך, השמות, זה כולם פרי דמיוני. לא היה ולא נברא, אבל בכל זאת היה. מיד עם לידתו, מחפש האב בין דיירות הרובע מינקת זמנית להחליף את אמו התשושה של הרך הנולד, ולהעניק לו חלב טוב יותר בעיניו מן הקולוסטרום, הנוזל הראשון שהאם יכולה לספק לתינוק, נוזל שצבעו, ריחו ומרקמו הביאו רופאים למן העת העתיקה לפסול אותו. טעות פטאלית במושגים רפואיים של ימינו. בו בזמן, טר דומניקו אחר מינקת כפרית, שמשפחתה תהיה נכונה לקבל את ג'וזפה לתקופת הנקה ארוכה. שמצא את מבוקשו, הגיע להסכמות עם בעלה של המינקת על שכרה, שהיה נמוך יחסית לזה שדרשו מיניקות עירוניות, ועל כן היה יכול לעמוד בו. כעבור שבועיים נפרדה מריה בכאב מבנה הפעוט שיצא בזרועות אביו לדרך ואחרי שעות ארוכות של מסע אותו שרד אך בקושי הגיע לכפר המרוחק. שם קיבלה את פניו אישה שאף היא כמובן ילדה זמן לא רב קודם לכן אך לא בהכרח בסבר פנים יפות. ייתכן ששכלה את תינוקה שלה ועתה העמידה שלא מרצונה, כשהיא מתאוששת מן האסון, את משאביה הגופניים המדולדלים להשכרה. ייתכן שתינוקה חי, אבל הוא, אחיו ואחיותיו, נזקקו לתשומת לב ולטיפול, ואילו היא, במצוות בעלה, נאלצה להוסיף על מטלות הבית, המשק והשדה, את הטיפול בג'וזפה הקטן. למרות שהכפר נחשב בצדק למקום מחיה יפה יותר לבריאות מן העיר, הרי סיכוייו של ג'וזפה לשרוד בבית משפחתו המאמץ את הענייה לא היו גבוהים, והעובדה שהוריו כמו הורים עירוניים רבים אחרים נמנעו מלבקרו ולו פעם אחת בכל תקופת היעדרותו מן הבית, הקטינה את סיכוייו עוד יותר. ייתכן עם זאת שג'וזפה בר המזל התקבל בחמימות על ידי מניקתו הכפרית וזכה לטיפול אוהב ומסור אלא שאז אחרי שנה וחצי או שנתיים נותק שוב מבית וסביבה עליהם עסקין והוחזר למשפחתו הטבעית אך הזרה לו שבה היה נאלץ לעבור תהליך קליטה מחודש מסלול זה שעבר ג'וזפה הקטן, שאת רישומו הפיזי והפסיכולוגי ניתן רק לשער, היה מקובל בפירנצה בימי הביניים המאוחרים ובעת החדשה המוקדמת, כפי שעולה מיומנים אישיים וזיכרונות ומהאוצרות הגנוזים בארכיונים של בתי היתומים והנטושים, כמו אספדלי דה סנטה מריה דה לינו מה הביא את דומניקו, שהיה מודע כנראה למעלותיה הגופניים והנפשיים של הנקת אם, לבחור בתחליף ולאלץ את אשתו ואת בנו הרך ללכת בדרך הייסורים שתיארתי. מכלול שיקולים משפחתיים וכלכליים, הנחו אותו, ומוסכמות תרבותיות שמקורן בכנסייה מצד אחד ובידע הרפואי הפופולרי מצד שני, השפיעו על החלטותיו. האתגר של תכנון משפחתו היה מכריע. שיעורי התמותה הגבוהים של תינוקות וילדים אילצו משפחה שביקשה נאמר חמישה ילדים להוליד, ללדת, בין עשרה לחמישה עשר. במשטר של נישואים מונוגמיים בו חל איסור אף על פוליגיניה דיאכרונית, כלומר גירוש אישה והחלפתה באחרת, שלא לדבר על סינכרונית, כלומר נישואים למספר נשים בו בזמן, הייתה המשימה מוטלת על אישה אחת, שהריונותיה, עם שרדה, היו תכופים מאוד. רווח של שלוש שנים לערך בין לידות רווח שכולל את תקופת ההנקה האימהית הרצויה בעיני בני התקופה השמונה עשר עד 24 חודשים, לא הייתה מאפשרת לאישה לעמוד במשימה, שהרי היא דורשת לפחות 30 שנות פריון. בתקופת ההנקה, בנוסף לסיכוייה הנמוכים להתעבר מכוח הטבע, הייתה האישה מניקה מוגנת מכוח המנהג המעוגן בהשקפה הרפואית הקדומה, שאומצה הן בתחום התרבות הנוצרית אירופית והן בתחומי תרבות האסלאם, בדבר הנזק שעלול להיגרם ליונק ולעובר במקרה שמניקתו הרה. הכנסייה שאימצה את ההמלצה להימנע מיחסי מין בתקופת ההנקה עודדה מסירת ילדים למינקת בין השאר כדי לא להעמיד את אבותיהם במבחן מוסרי לאורך תקופת הינזרות ממושכת. בכל מקרה ההחלטה אם לאפשר לאם להעניק או למסור את היונק למינקת זרה הייתה נתונה כמעט בלעדית בידי הבעל, האב, הבעלים של האישה על גופה ועל משאביה הגופניים ושל הצאצאים וכך גם האחריות לביצוע ההחלטה הזאת. הגישה להנקה בחברות מוסלמיות בימי הביניים מלבד נקודות דמיון אחדות שמקורן לרוב בתיאוריות הרפואיות היווניות הייתה שונה מכמה בחינות מהותיות מזו הנוצרית וההשוואה מלמדת עד כמה הנקה לכאורה פעילות טבעית אינסטינקטיבית מובנת מאליה, אפופה במשמעויות תרבותיות. אם נבחן את קשריה למבנה המשפחה ולאתיקה המינית, למציאות הכלכלית והדמוגרפית, למנטליות, להשקפה הדתית ולרעיונות מדעיים, תתברר תרומת ההיסטוריה התרבותית חברתית של ההענקה להבנת מאפיינים בסיסיים של חברות היסטוריות, בעיקר בכל הנוגע לתהליך החברות של ילדים וליחסי המגדר. כמו באירופה הנוצרית כך גם בחברות מוסלמיות במזרח התיכון נקבעו סדרי ההנקה במידה רבה על ידי גברים. אבי היונק, לא אמו, הוא שהיה אחראי לסחירת שירותיה של מינקת כשהאם לא יכלה או לא רצתה להניק ולכך נדרשה הסכמתו של בעל המינקת. נראה שלצד ההסכמה בעניין אורכה הרצוי של תקופת ההנקה הייתה גם הנטייה להפלות לרעה בעניין זה של אורך ההנקה. בנות, יונקות, בהשוואה לבנים, גם ההנחה הזאת הייתה משותפת לשתי התרבויות. עם זאת, הבדלים במבנה ובאתיקה של המשפחה האסלאמית המזרח תיכונית השפיעו על דפוסי הנקה ועל גורל היונקים, שהיו לרוב שונים מאלה המצטיירים במקורות מצפון איטליה. סיפור ילדותו של אבו, אבו ליוסור מוחמד, בנו של אברהים בן עומר אל-ביקעי, פקיד בכיר בממשל הממלוכי, איש דת והיסטוריון קהירי בין המאה ה-15, ושפחתו האתיופית חולווה, כאן השמות אמיתיים. <laughs> אם, אם כך, הגורל שלו היה שונה לחלוטין מזה של ג'וזפה האומלל, ההמצאה שלי. אף כי הלך לעולמו בגיל רך, באחת ממגפות הדבר שהכו במצרים החל מן המאה ה-14, זכה מוחמד לילדות מאושרת בקרבת אמו ואביו שהרעיפו עליו חמימות ואהבה. בחיבורו הגדול "אִדהר אל עַסַר לִי אַסְרַר אָהַל אַל עַסַר" האפלה בעניין סודותיהם של בני התקופה, רשם על ביקאי בקפדנות כל שלב ותופעה בהתפתחות הילד, כולל היום והשעה בהם נגמל מחלב אמו. ובקוננו עליו בדברי שירה ופרוזה, הוא מתאר את מוחמד הקטן כחברו וכבן לוויתו הקרוב ביותר. וקנה אניסי, או אונסי אולי, וקנה אונסי, חיִתּוּלָה אָנִיס, וּג׳׳לִיסִי, וּקַלַלְג׳לִיסִי. לא יכול לתרגם את זה. מה? לא, אני חושב שאונסי, אבל אני אבדוק את זה שוב. במשפחות עירוניות מבוססות כלכלית, כמו זה של אלביקאי, או במשפחות כפריות, האפשרות של גבר להינשא נישואים פוליגיניים ולהוליד באמצעות נשים אחדות, עד ארבע חופשיות, ושפחות ללא הגבלה, צמצמה את הצורך להשתמש בשירותי הנקה של זרות. במשפחות עניות הנקה שכירה הייתה ממילא בלתי אפשרית, וקרובות משפחה מתנדבות לא הרחיקו את היונק מביתו. יתר על כן, מלבד הדחייה של המלצות הרופאים למנוע הורים מקיום יחסי מין בתקופת ההנקה, אנשי דת מוסלמים, בניגוד לאנשי הכנסייה באירופה, חוזרים ומדגישים את האיסור על הרחקת ילדים מהוריהם שכן אני מצטט מדברי המשפטן החנפי שם סדינה סרחסי במאה ה-11 לעתים קרובות לב ההורים לא עומד בהיעדרות הילד ורובם לא יחתם אילו כלבו רי הומה רייבת אל וולד ענעו מה וניתוקם מהילד מעורר בהם תחושת בדידות <חיש hum> על בסיס ההבחנה הפסיכולוגית בעניין הרגש הטבעי הקושר בין הורים לילדים, מה שהם קוראים שפקת אל אבא, החמלה, הדאגה של ההורים, הציעו אנשי הלכה סידורי הנקה המתחשבים ביונק ובהוריו כאחד, כגון שהמינקת השכירה שאינה מוכנה להתגורר בבית היונק תגיע לביתו בשעות ההנקה או תקבלו בביתה אך בשעות אלה בלבד. זאת אומרת כל הסיפור הזה של הרחקה או של נטישה למעשה כפי ששמענו בפירנצה הסיפור הוא משקף אמת היסטורית זה שהמצאתי קצת שמות זה לא מבטל את זה. כך גם הייתה המינקת נתונה לפיקוח מתמיד בעולם המוסלמי. אופייה הרחום היווה קריטריון בבחירתה שהרי משמעות המונח ויר, אחד מאלה שבערבית מציינים מינקת, היה אל-עטיפה על, על רייך ולדיה, החומלת על ילד לא לה. האינסטינקט האימאי זוכה להכרה בטקסטים משפטיים ואתיים אסלאמיים, אף כי כולם עד אחד פרי יצירתם של גברים. כך אומר אבו חמיד מוחמד אל-רזאלי במאה ה-11, בהינתק העובר מן הרחם, משליט האל אהבה ורוחל להם, כדי שתדאג לו מרצון או שלא מרצון, שעת אמאבט, בכוח כפייתו של האל, אִתִרָא רן מִנ בקוראן במאה השביעית, נמצא ביטוי יפה להתחשבות באינסטינקט האימהי בהקשר של הנקה וזאת בוורסיה המיוחדת לו של סיפור הצלתו של משה התינוק בסורת אל קסס פרק פרשת סיפור המעשה פסוקים שבע עד שלוש... שבעה עד שלושה עשר בניגוד לדיווח היבש ונעדר הרגשנות בעשרת הפסוקים הראשונים בפרק ב' בספר שמות, הרי הגרסה הקוראנית מלאה תובנות בעניין רגשותיה של אם משה. אני אחסוך את הציטוטים כי אני חושש מהיושבת ראש. אה, <laughs> <laughs> מצוין, מצוין. <laughs> תמשיכי, תמשיכי. <laughs> <laughs> ההמלצה <laughs> ההמלצה להעדיף הנקת אם שאנו מוצאים בכתבים רפואיים, משפטיים ואתיים בארצות האסלאם בימי הביניים לא הייתה ניתנת כמובן תמיד ליישום. דיונים בסוגיית ההנקה הזרה, שהייתה התחליף הבטוח היחיד, עוסקים בין השאר על בסיס ההנחה שהחלב מעביר תכונות בתכונותיה הפיזיות והמורליות של המינקת. זה גם הרקע לדיון בשאלה אם מותר למוסלמים להשתמש בשירותי ההנקה של נשים יהודיות ונוצריות. משפטנים כמו אבן בבאווהי אל-קומי השיעי ואלי בן אחמדי בן חזם הסוני זאהירי התירו במאות העשירית, 11, העסקתן של מניקות יהודיות ונוצריות על ידי מוסלמים בתנאי שתימנענה מאכילת חזיר ומשתיית יין ושתנקנה בבית היונק. כיוון, כמו ששמענו, שנישואי מוסלמים, אישה בת אחת מדתות הספר, מות... מותרים, לא הייתה מניעה, לדעתי, בן חזם, להעסיק אישה כזאת כמינקת. קביעה ייחודית לאסלאם שאין לה מקבילה בחוק ובאתיקה היהודית והנוצרית, נוגעת ליצירת קרבה מחמת הנקה. הקוראן בסורת הניסה, פרשת הנשים, פסוק 23, קובע שיחסי הנקה, לא רק קרבת דם וקשרי נישואים, גוררים איסורי ביאה. כלומר, מיניקות אסורות על יונקיהן, גם אם אינן אמהותיהם הביולוגיות, ויונקים אסורים על אחיותיהם להנקה. איסורים אלה מבוססים על התפיסה המוכרת גם מן הספרות הרפואית היוונית הערבית שחלב אישה מקורו בדם הרחם והקשר שנוצר בהנקה הוא מעין קשר דם כך חששו בחברות היסטוריות רבות מפני קשר מיני בין גופים שעשויים כביכול מחומר זהה רעיון זה הוא חב מאוד מאוחר יותר בספרות החדית ובהלכה שקשרו בין חלב האישה ובין זרע הגבר שבו הופרטה והכילו את ייסורי הנישואים גם על בעלה של המינקת הזרה ועל קרובי אדם שלו. הרחבה זו משקפת את התבססות המבנה הפטריליניאלי של המשפחה לפחות במרכזים העירוניים הגדולים שנפלו ב, בידי הכובשים הערבים בין ההשפעות החברתיות שנודעו לאיסורי נישואין אלה, אדגיש את צמצום האפשרויות לנישואין אנדוגמיים, אשר ממילא הוגבלו על ידי הקוראן לבני דודים בלבד. המקורות הקדומים מתארים לא אחת כיצד מוסלמים, ובהם הנביא מוחמד עצמו, נאלצים לבטל תוכניות נישואין, או אפילו להתיר קשרי נישואין קיימים, לאחר גילוי פוסט פקטום, כן, של קרבה שנוצרה בין בני זוג בתקופת הינקות, לעתים במסגרת המשפחה המורחבת. באמצעות חידוש זה ביקש הקוראן, לדעתי, לעודד נישואים אקסוגמיים, יצירת קשרים מחוץ לגבולות המשפחה המורחבת, וכך לסייע ביצירת קהילה המבוססת יותר על אמונה משותפת ופחות על קרבת דם. כמו מניקות, אני מתקרב בכל זאת לסוף, <laughs> כמו מניקות, כך מילדות מילאו תפקיד רגיש בחיי המשפחות אותן שרתו. התערבותן בסיטואציות בהן השגרה של חיי המשפחה, כולל חלוקת העבודה המקובלת, שובשה כתוצאה מחוסר יכולתה של האישה לבצע את תפקידיה הטבעיים, העמידה אותן במצב עדין ביחס לבעל ולאישה. דיונים על מיילדות, כאן אני מקצר, בטקסטים רפואיים, ביוגרפיים, משפטיים ואתיים אסלאמיים, למרות התייחסותם למקצוע ספציפי, חיוניים להבנת כמה היבטים חשובים של היחסים בין המינים, של יחסים משפטיים וכלכליים במסגרת המשפחה, ושל מעמדן הכלכלי והמשפטי של נשים בכלל. דיונים אלה נסובים בכתבי ההלכה האסלאמיים סביב ארבע סוגיות. א', הפרת כללי הצניעות בין בנות אותו מין, כלומר היולדת והמיילדת, שלא לדבר על בני מינים שונים כשנדרשת התערבות רופא ממין זכר, ב', המעמד המשפטי של המיילדת כעדה בבית הדין בעניינים הנוגעים לגוף האישה, ג', האחריות לסחירת מיילדת ולתשלום עבור שירותיה, כלומר אחריות הבעל או האישה, וד', חוקיות הנישואים בין אדם ובין האישה שסייעה לאמו בלידתה אותו. קצת היפותטי אבל לא כל כך היפותטי. אולי אם תשאלו אז נסביר אבל זה לא, לא קריטי. אני כמובן לא אעמוד על כל אחת מהסוגיות רק בקיצור כללי הצניעות האסלאמיים עיצבו את יחסי הרופאים והמיילדות בחברות מוסלמיות ואפשרו למיילדות לשמור עד המאה ה-19 ובאזורים רבים גם מעבר לכך, אולי עד היום, על דומיננטיות בזירת הלידה בלי חשש מהתערבותם של גברים. באירופה המצב היה שונה, אבל אני לא אכנס לזה. כך מילאו מילדות מוסלמיות הן את יעודן כעוזרות ותומכות ביולדות, והן, לא פחות חשוב, את תפקידן החברתי-תרבותי. כמנהיגות באותה זירה נשית אקסקלוסיבית המופקדות על המימד הפולחני מאגי של הלידה. מעורבותן בטקסי לידה, ילדות ונישואים נמשכה עוד זמן רב אחרי הלידה עצמה. בתוך כך שימשו מילדות מעין סוכנות הרשויות הפטריארכליות בעולמן הסגור של הנשים שבו אין לגברים דריסת רגל בהשגחה על המוסר המיני ועל טוהר המשפחה. ככאלה הוכרו על ידי בית הדין השרעי כעדות מומחיות הזכאיות למסור עדות גם אם אינה נתמכת בעדותו של גבר, מה שנקרא אינפירד בהלכה המוסלמית, אינפירד, וזאת בניגוד לכללי העדות המקובלים באסלאם. אני מסכם. דיונים על מעמדן החברתי והמשפטי של מיניקות ומילדות בחברות מוסלמיות ועל דרכי פעילותן, אף כי נערכו רובם ככולם, הדיונים האלה נערכו על ידי גברים והגיעו אלינו באמצעות טקסטים מלומדים מספקים נקודת מבט מעניינת מן השוליים על המשפחה המוסלמית. שורה של סוגיות כמו איסורי נישואים הנוצרים בעקבות הנקה זרה, בעלות הגבר על משאביה הגופניים של אשתו ועל הילדים הסדרת יחסי המין בין גבר לאישה מניקה, מגבלות הצניעות על מלאכת היילוד והפרדה בין גברים לנשים בזמן הלידה, תפקידה החברתי תרבותי של המיילדת בסביבה הנשית האקסקלוסיבית בה היא פועלת כמנהיגה אך גם כסוכנת הרשויות הפטריארכליות, כל אלה כל אלה, השורה האחרונה, כל אלה שופכות אור על יחסי המגדר במשפחה המוסלמית בימי הביניים, ואולי מעבר לזה, ומסמנות קווי אופי ייחודיים לאסלאם כדת וכתרבות בהשוואה לתרבויות מונותאיסטיות אחרות.